ערב טוב, שלום לכל הצופים. אנחנו הערב בתוכניתנו, אני קודם כל אני אציג את עצמי. אני יועצת לענייני זוגיות, משפחה, פרו-חברתית, והיום אנחנו רוצים בעצם לדבר בהתאם לחג החירות ובהשראת חג החירות על החירות של כל אדם לחיות את הבחירה שלו באופן חופשית, בלי בעצם שנתקיף אותו, אנחנו כחברה נצלוב אותו ונהרוס לו את החיים כליל, רק בגלל שהוא בחר לחיות דבר אחר ממה שבחרתי אני. ולדוגמה, הערב בתוכניתנו במרכז התוכנית נשות אמבש. מי לא מכיר? היום יש להן את הקמפיין הבינלאומי להוכחת חפותו לשחרורו של דניאל אמבש. ובעצם מי שלא יודע, אני אספר שמשפחת אמבש, משפחה של אומנים שחיו בעצם 6 נשים עם איש אחד, 17 ילדים, ובעצם היו מפיצים של רבי נחמן, ועשו תיאטרון עודד, והוא משפחה נהדרת, משהו, אני הייתי אוהבת נורא לבוא, היה ממש כיף איתם, המון שמחה, ריקודים, אוכל, כיף חיים, חבל על הזמן. עכשיו, מה העניין שלנו כחברה? אני רוצה שכל אדם, באשר הוא, יעצום את העיניים, כולנו ביחד נעצום עיניים, ונתרכז רגע. מה מפריע לנו כל כך בנשות אמבש שבחרו והקימו בעצמן תא משפחתי יחד עם איש אחד? חברות טובות שהקימו יחד תא משפחתי עם איש אחד, שאותו הן חולקות יחד באהבה משותפת. למה זה כל כך מרגיז אותנו? למה? אני רוצה שכל אחד ישאל את עצמו באמת. מישהי אמרה לי פה, אני רוצה את הגבר שלי לעצמי, אני נורא קנאית, אני לא מבינה אותם. מי אמר שהן לא קנאיות? מי אמר שהיא לא פחות קנאית ממך, כל אישה מנשות אמבש? מי אמר שהיא לא דווקא רוצה לעבוד על המידות, ודווקא רוצה להיות יותר נחמדה, ולא להיות קנאית כזאת? מי אמר? מי אמר? אנחנו חיינו איתם, אנחנו נכנסנו להם מתחת לשמיכה, לחדר המיטות, לתוך הסלון, לתוך המטבח, לתוך הדבר. אנחנו יודעים באמת מי יכול לדעת מה קורה בין בני זוג באמת. אפילו אני לא ידעתי באמת מה קורה עם ההורים שלי, וכל ילד לא באמת יודע את המערכת יחסים בין ההורים שלו. זה דבר אינטימי, וזה בעינינו כחברה, מבחינתי, מעבר לזה שזו חציפות מאיתנו כחברה, להיכנס ככה ולהסתכל בעיניים קטנות לתוך החיים האינטימיים של אנשים שבחרו, אנשים בוגרים שבחרו באופן שקול וחיים חיים כל כך מיוחדים במשך 20 שנה. זה בעצם תא משפחתי לכל דבר, מה גם שזה לפי היהדות ולפי ההלכה, זה אפילו לא נגד התורה. אין פה שום דבר, הם לא עברו על החוק, לא שום דבר. מה שקרה פה בסיפור של אמבש, שהפך להיות משפט אמבש המפורסם היום, אמבש אפר, אפילו הספר שלהם באמזון אפשר להשיג אותו, יש את כל הסדרת המערכונים הסאטיריים של נשות אמבש שעשו מפת הדין הסאטירי, עד כדי כך שהשימו את דניאל בשבי מנטלי, עד כדי כך הם הגיעו באמת, זה נורא מה שעשו למשפחה הזאת. אני רוצה שתחשבו על זה בצורה אמיתית. בסך הכל מה שקרה, שמשפחת אמבש, בסך הכל אנשים היו, הסתכלו עליהם בכל מיני עיניים, ומרחילות, מה זה צריך להיות? סליחה, כל מיני רעי עין, בעלי לשון הרע, שגרמו בעצם לרדיפה, שבעצם גרמה לחף מפשע לשבת בכלא, לתיק פלילי, פשוט עצרו את כל בני המשפחה בלילה אחד, ועצרו כל אישה ואיש וילד וכל המשפחה וחבריהם, גם חברים שלהם, כולם עצרו וחקרו בחדר חקירות קטנים קטנים, ואיימו על כל אחד מהם שאם לא יגיד כך וכך, ישימו אותו בבית סוהר. זה פשוט נורא, אני גם עברתי את החדר חקירות האלה בתוך עבירה של המשפחה. זה לא נורמלי מה שקורה פה. אני רוצה שאנחנו כחברה ניצור סובלנות, ניצור מחשבה, ניצור רק רגע, למה אני דן את חברי? הרי אנחנו שוכחים שאיך שאנחנו דנים את האחר, כך ידונו אותנו.
למה שלכבוד חג החירות לא נעצור רגע, נעצור ונקבל את האחר, נקבל את השונה. אני לא יכולה להבין איך הן חיות ביחד, אבל למה זה צריך לעניין אותי? סליחה, זה מה שהיא בחרה? זה מה שהיא בחרה? זה מה שהיא רוצה? זה מה שטוב לה? זכותה. סליחה, מי אני? עם כל התיאורים שלי, עם כל הניסיון שלי, בזוגיות ובפרופסורה ובחברה ובפורו ומה לא? מי אני לשפוט ולדון ולהחליט ולהגיד עליהן מילה? מי? מי? מי אנחנו כחברה? חבר'ה, אני מבקשת לכבוד חג החירות. להירגע את כל הפטפטת הרעלת הזאת נגד נשות אמבש ודניאל אמבש, ואני מבקשת מכל מי ששומע אותי להצטרף למאבק למען שחרורו וחפותו של דניאל אמבש. נשות אמבש לא רואות את הבן זוג שלהם כבר כמעט 5 שנים. לקחו להם את הילדים, הרסו להם את החיים, והם נלחמות כלביאות. ואני מבקשת מכל הצופים לחזק את ידיהם, כי זה מה שאנחנו כחברה צריכים לעשות, ולהצטרף ולחתום על העצומה צדק לדניאל אמבש, להיכנס בפייסבוק לדניאל אמבש חף מפשע וללחוץ לייק, להיכנס לחברים שאוהבים את דניאל אמבש חף מפשע ולשתף ולצרף חברים, ולהיכנס לאתר הבינלאומי www.danielambash.info ולכתוב לנשות אמבש ולהצטרף ולהתקשר 052-725-7917. אני מבקשת מכם, תזמינו אותם לחוגי בית, לשאול את כל השאלות. אני שמעתי עכשיו שהם עושות בית פתוח ומזמינות את כל הקהל הרחב, שמשפט שדנו אנחנו בעצמנו כחברה ישראלית, דנו אותנו מבפנים, אנחנו עושים את עצמנו, אנחנו הופכים את מדינת ישראל פשיסטית רק בגלל חוסר סובלנות שלנו, איך שאנחנו דנים אחד את השני. אז עכשיו אני מבקשת באמת, אני שמעתי עכשיו שהם עושות בית פתוח, אז כולם באמת מוזמנים להגיע לבית לערב הזה, ולשאול את כל השאלות ולהיחשף, ושישים סוף לכל הדבר הזה. כי יש פה עוול נוראי ועיוות הדין. ובאמת, אני מבקשת מכולם, חבר'ה, לפתוח את הלב, ולהפסיק, להפסיק, להפסיק, להפסיק את הדבר הזה. תודה רבה.